הזהב של העייפים שלי ושל מתי, אבל עכשיו אנחנו ניתן בראש. לפחות זה לא בשתיים בלילה. לא, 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 יהיה בסדר, יהיה בסדר. טוב, סטארט-סט, בוא נשים אותנו בקומנטרי. דבאבי. בלטגס ירגע, טוב, בסדר. דבאב זה בסדר. וואו, וואו, זה מוזיקה. אני גם הזמנתי לי פיירבולד בדרך לפה, למה אני במען של הלילה. מתי, מה יהיה פה עכשיו? אני חושב שלפאג הייתה התנאה קצת מאוחרת, אבל כשהוא התניע, הוא התניע, למרות שגם מול יאגה זה היה קרוב. כן, זה היה שייקי, זה היה שייקי. זה היה שייקי בטירוף. הרבה טעויות כאילו, שאני לא רגיל לראות לו. כן, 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 כן. אבל את רוב הוא מכיר טוב. את מושי גם הוא מכיר טוב. כן, ומושי ממש מתחשב בדרך כלל מול הסף, אז בוא נראה. תשמע, אני לא מופתע בכלל אם יהיה פה ריסט. כן. השאלה אם משה יצליח... טוב, זה כבר תיאורטי, אבל בוא נראה לאן זה הולך. בוא נראה. Game 1. Game 1. טוב. עכשיו הם הולכים להרגיש אחד השני, להבין מה הדיבור, האם מישהו למד משהו חדש מהזמן האחרונה שהם נפגשו. בכללי, מה ש... ממה שאני שיחקתי מולם, עם הדעה שלי נייס, שווה משהו, זה שפאג פשוט משחק די אותו דבר, פשוט משחק פוקס ממש טוב, ומושי כן יש לו כמה טריקים חדשים, אני לא בטוח כמה זה יבוא אבל פה לידי ביטוי. וואו וואו וואו, פאג בו אבל מטורפת, פאג בו טירוף. כן. משהו פשוט עומד שם מולו באוויר כמו משוגע. או וואו, זה הטובות. וואו, זה היה... וואו. זה היה אינסטינקט חייתי, אשכרה פה עכשיו. וואו, ליטרלי חייתי. בסטאפלים, אחד, שתיים. אין, לא התחבר, זה היה מוזר. טוב. אוי, לא! וואי, איזה הקורשה. אוי, לא! אוי, לא! You hate to see this kind of things happen. בדוק. אוי, לא! בדוק. וואו, תשמע, אני לא יודע כמה זה הולך להשפיע על מושי, כי הוא אומר עצמו, טוב, יש לי עדיין מולי גם ריסט וזה, אבל ככה נזרוק כאילו כנראה את גיים 1, כנראה, כן, יהיה לו קשה מאוד לחזור מזה עכשיו. אני לא בטוח מה קורה למושי. אני מקווה שזה... אבל סנייפ ממש טוב, הורג את פוקס, הוא קליל. איך אוהב את הלייזר. כן, כמעט הלייזר. אוו וואו, אני עדיין לא סגור בעצמי על האחוזים שזה מתחבר, אבל כן, נגיד זה היה קומבו נגיד? כן, לא נראה לי. טוב, אז היה פה SD לא צפוי בכלל של מושי. כן, לא היה עצוב. האמת שכשאני עשיתי SD כזה, אז פאג בחר להביא לי הומיסטוק, זה היה מאוד מאוד נחמד מצידו, לא יודע אם אתה ראית את זה. דיברת עלי קודם. כן, אז כאילו, דעתי על הומיסטוק היא שאין סיבה. כאילו, אם עשיתי טעות, עשיתי טעות, אבל זה כן היה רגע מאוד נחמד בתור אחווה. אבל בסדר. אז פה משה עשה SD ופאג לא הביא לו הומיסטוק. למרות שזה היה SD באפס. כן. אבל הוא אומר, הלו, מדובר כאן, מדובר כאן בגרנד פיינלס. כן. עזוב. מובן. זה לא הזמן. זה לא הזמן. לא הזמן ולא המקום. לא הזמן ולא המקום. והנה הפרז, פאג כך טוב לקבל את הפרז לנר הזה. וואו וואו וואו, זה פרי משוגע. הוא ידע לטיימינג כל כך טוב. טורף, אינסטינקט חייתי. אה וואו, השמות הפוכים, אפילו לא ראים. אוי ובוי. תודה רבה, פנסי. פנסי לא שתה מספיק, זה לא מושם לב. כן, הוא חד. הוא גם לא עייף, וגם הוא עושה מספיק, וגם איזה בקר משוגע. אני משמור. פאפה. אני משמור. וואו. תשמע, אני גם רוצה להאמין שמושי עייף קצת. וואו. בעיקר כי זה אולי לא השעות שלו.
למרות שפאג נראה בסי. הוא נראה חד, הוא נראה... פאג חיית לילה. חיית לילה, הוא עכשיו נראה בסי שלו, הוא נראה אנרגטי, הוא נראה... באמת בוחר את הבחירות הנכונות. אפילו אני אעז להגיד שנראה שכרגע יותר קל לו מאשר מול יאגה. כן, בדוק. אבל זה כנראה בגלל שיש לו הרבה יותר מאצ'אפ נולדג', הרבה יותר מאק, אין מה לעשות. מה יהיה פה? איך אתה אוהב את המאק? אבל זה עוד פעם, וואו! פאניש לאפטילט עם האפסמש, מי המאמין? זה היה אפטילט אפסמש? לא הייתי. זה היה פאניש של האפטילט של רובי עם האפסמש. אה, אוקיי. זה היה ממש טוב. כן. מתי, איזה חם פה. מה זה דבר? היי! מה זה החום הזה? אלי משמור. זה כמו בסמש סנטר ב-11 בלילה. אין מזגנים, אין כלום אחי. מה זה הדבר הזה? בחוץ סופה, פה... כן, בחוץ סופה שניים. מה זה הדבר הזה? אחי, מדברת את הבאמת הסנטר? מה? מה היא אומרת להם? הם באמצע. הם באמצע משחק. סבבה, אני הזמנתי גם אוכל לפה. ואני כבר שילמתי, אפשר להבין? הזמנתי פיירבול לפני 10 דקות. אתה מדבר איפה זה לא, מהבר. איפה צ'אט הפיירבול של דבר? אני מבין, איפה הפיירבול שלי? אני לא מבין, אני רואה בטוח, אני במאץ' לילה. ואני משמור. פאג דומיננטי? מה זה הדומיננטיות הזאת? אני לא מבין. שריד בא אליי באמצע הסד ושאלה, זה היה מצחיק. אם הם רוצים לאכול משהו, אתה יודע, כי... כן, כן, כן. הם עוצרים את הסד? כן, כן, אפשר, אפשר פיירבול? אין לי בעיה. אנחנו נראה, נראה מה קורה. טוב. טוב, אז פאג מטורלל. כן, ממשיך את המסורת של להרצח את מושי. זה לגמרי, בריסט. עכשיו אני לא בטוח אם זה היה בריסט פעם שעברה, אבל זה... וואו. האמת שגם מדהים לראות שמשי הוריד את פאג ללוזר זה יאגה, ואז פאג החזיר את הכבוד מול יאגה, וניצח אותו. אבל פרופס הוא יאגה, בן אדם משתפר ומשחק נהדר, וכשמגיע, מגיע. היה פה צפסטיק נורא נורא יפה. אהבתי אותו מאוד, היה פה דאונפרו לאפסמש, לפני זה היה, לא יודע, נר או משהו, זה היה מאוד טוב. בואנה, הוא ב-73%, מושי, זה מטורף, החודים שלו מטפסים בטירוף. כן, פוקס נוגע בך פעמיים, בום. מה זה הדבר הזה? תרגיל פרסנט. איזה אקספלוסיב. נר, נר. אפר, הבא יהרוג. באפלי זה היה הורג. או שלא? כן. הולי שיט. או, וואו! וואו! הולי שיט, זה היה מטורף. איפה ניצח את הדאונסמן של זה? למרות שהוא רק כאן, בום, בום, בום. כאילו פאג מנצח ניוטרל אחד, זה 80%. תראה, זה 94%, מה זה הדבר הזה? אני משמור, פאג חייתי עכשיו בטירוף. הוא פשוט בובת סמרטוטים, רוב, שפוקס נוגע בו. מה הדבר הזה? וואו! אימא לה. וואו, מושי לא עומד בכדור! בדאפש! פאג! הולי שיט. שיט, אני ממש מפחד ממה שקורה פה, אחי. האדם הזה לא אנושי, הוא שד, אחי. פאג אמיתי חזר. פאג אמיתי חזר, אחי, מה? הוא הוריד את כל החלודה, את כל הרס, אתה יודע, אני גאה והוריד? הולי שיט. מרח את זה על רוב גם, עכשיו גם רוב. תשמע, חזרה טובה גם של פאג. מה זה? תשמע, אם יהיה פה טריסטוק, אם יהיה פה טריסטוק בשביל החזרה, לכאילו, לסט האחרון, מדובר פה ב-holy shit. כן. בחתיכת מומנטום, כאילו. היינו מושי יש איזה דמות אחרת שהוא יכול לשלוף מול פוקס? היה פה אף משהו, אולי היה יכול להרוג. למושי יש לו עוד דמויות, אני לא יודע. יש לו סאמוס, אבל לא... וואה, אבל זה קשה, זה קשה. עכשיו להוציא את הפוקט. כן. היה פה דרך אגב מש, ממש ממש טוב של... איי, פופה. איזה טק צ'ייס. וטריסטוק, כן. או מיי גאד. יש פה ריסט. איזה מומנטום מטורלל. מטורף. איזה ריסט. מטורף. וואו. הולי שיט. שמצב שהוא צודק. הולי שיט. פיינסי רוצה לבוא לקומנטרי, נכון? רוצה לקומי? אז, אלו, אני רוצה גם ללכת לאכול. אה, טוב, אני פיינסי. בסדר? כן. מה הולך? סבבה, מה הולך? הולך. אתה ראית מה שהלך פה עכשיו? אני ראיתי מה שהלך פה עכשיו. שוגע. זה שוגע.
הופה, והנה. בואו חשבתי כאילו. סליחה, מושי, זה הדמות שלי. מה אתה עושה? אבל למה? אף אחד לא ראית מושי משחק לוסין את האמת. ראיתי אותו משחק קרום הרבה. בחיים שלי לא ראיתי לו זרק. הוא משחק הרבה קרום. וחשבתי שהוא ישלוף באמת הקרום, אבל לוסינה, מעניין. בואו נראה מה יהיה פה. פאג כבר עם לואו פרופייל, לפר שלך, זה היה עצוב. וואי וואי, דאמג'. מושי שומר על ספייסינג טוב. אתם מחפשים פה את הפרפה פאג עם הגרב. אפ סמאש של פוקס, כואב. אפילו עם האפסמה של פוקס לא הורג אותך, הוא מפחיד אותך. בדוק. אני הגעתי למסקנה שסתכל על פוקס, אני אומר, הדמות הכי טובה במשחק עד שאתה מעיף אותו אוף סטייג'. זו הסיטואציה. יש מצב. לדעתי. יש לו את האגרסיה הכי טובה, את הדמג' אוטפוט הכי טוב. יש מצב. את הקיל קונפירם הכי טוב. אבל כן. משהו שפאג תמיד עושה ואף אחד כמעט לא מעניש אותו היום על זה, זה הוא חוזר עם סייבי ללג' וזה די קל להעניש את זה. שמע, לדעתי זה מוב שאם אין לך היטבוקס גדול ואקטיב מאוד קשה להעניש אותו. אבל ללוסינה נגיד לפיטי יש ויאגה לא. אני חושב שפשוט מושי לא חושב שהוא ייקח לוסינה. כמעט חבר. לוקח את הסטוק הראשון. אוי! אוי, עשר ספורט. אני התחלתי לתת, אם כל מי שזוכר שהיה באינביטיישנל, שהיה מלא ילדים חמודים בקהל שנתנו לה מובים שמות, אז אני נותן לה מובים באולטימייט שמות. אז לאף בי של קורין, זה נגחת המים החזקה. ו... דבר. בוא נראה איך אני אקרא לאף סמש של פוקס. בעיטת הברזל, בהשראת זנב הברזל של רידלי. אם זה זוכר את הילדים שם. גם הוא בזנב הברזל. נכון, זוכר את זה. טוב, פאג שומר כאן עלי די רציני. אני לא חושב שהבחירה ללוסינה הולכת לה ממש. אני חושב שכן היה צריך איזה שינוי מרוב, אבל לא יודע אם לוסינה. אני חושב שרוב יכול לעשות את זה, זה פשוט שמושי הוא שחקן יותר דפנסיבי ופאג מעולה להעניש את הדברים האלה. איזה אפס משהו. אוי, זה קרוב. זה היה זווית קצת מוזרה. צ'יל פוק. וואו, אחלה. פגע בו עם... איך נקרא לזה? קפיצת חרב הדולפין. הופה. הופה. הופה, אוף סטייג'. לא. יש לנו פה קאמבק? אנחנו נראה. קאמבק מתבשל פה. אוו, דעה מסוכן. אוי. וואו, והפרל אפסלש. תגע פה עם ביתת הברזל. יפה מאוד. טוב, אחד אפס לפאג. תאבון, דניאל. אפשר להגיד שזה עבד יותר טוב מהרוב. מעניין. כן, אני חושב שפאג גם פחות מכיר את לוסין, לפחות את לוסינה של מושה גם, כן? כן. וואו, נשאר עם לוסינה, מעניין. אבל למה עם הסקין הזה אבל? סקין הכי מכוער. קח את השיער היפה, האפור היפה. או הכחול. הופה, אפדי. וואי, זה לא היה סייפון היט אשכרה. כן. זה בעצם ספוקס מהיר. כן. שחוזר פה. הופה, גאב, זה הולך להיות הרבה דמג'. אספס את האפספש. וואט,
מה קרה פה? מושי הולך פה הרבה על הנפת חרב מברזל גרסת הקדימה. ואז לא ירוג. אתה יודע מה מעניין אותי? אם מושי יכול עם הפריים 2 אינבינסיביליטי של האפ בי של לוסינה באוויר לצאת מהקומבו הזה ולהרוג אותו. אבל משהו שמר יפה על הספייס וזה היה די שווה לסטוק הזה. בוא נראה אם הוא צריך לסיים את זה לפני ש... אוו, האפטרו של לוסינה כמעט הורג. הופה, לא, למה? אוי, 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 הוא לא חי. לא יודע מה זה היה. פאק מתחיל לברוח פה, פאק מתחיל לברוח פה. מתחיל לצבור את האחוזים. כן. זה גם הבעיה עם פוקס, אם הוא לוקח את הסטוק הראשון של המאץ' ואתה לא ישר אחרי זה הורג אותו, הוא מצח. כן, זהו, כי כל מכה שלו בניוטרל זה... כן, זה 80%. כן. יכול להיות לפחות עם רייץ'. הופה. הופה. וואו, הוא גם בול, פאק. בעיטת הברזל הולכת להניף אותו לשמיים. זה היה מהלך מלוכלף מהסף. מה, משהו עובד עובד? כן. הופה, ומשהו מתפקד. אפר? לא, אוקיי, לא עושים. הופה, אוי, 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 קליפ, קליפ, מישהו עושה את הקליפ? קליפ, קליפ, אוי, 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 The mad lad. פגע בו עם הורדת רגל מתכת למשושה. אהבת קוסמיק, אהבת, אה? קוסמיק אהב. אחי! אנחנו גם אהבנו קוסמיק. כן, יש לנו פה חזרה לרוב, לא מפתיע אותי. אופה, דווקא מפתיע את האמת, כי... שמע, נראה של הלוסינה, אפילו שמשחק ראשון היה טיפה קרוב בגלל הקרקטר סוויץ'. אבל גם משחק שני... היה דברים יפים מהלוסינה. היה דברים יפים, אבל הוא כל הזמן נורא נורא... אוי, לא. אוי, אוי, אוי. למה הוא מת? הוא עושה ארדודג' ואז הוא... וזה היה מספיק גדול בשביל להרוג אותו? אוקיי, אוקיי, בסדר. הוא חזר, הוא חזר, הרג אותו באפס ישר. סבבה. על המושי. ראית עוד? זה נפל מהפה. חברים, ראיתם? זה המטה של סמאש עכשיו. רגע, אני צריך למצוא לקומבו הזה שם. זה ייקח לי רגע. בין האפלטים? לא. עוד משחק רב. אחד. שתיים. שתיים. לא. בוא נקרא לזה הנפת סביבון רגילה ל... איך אני אקרא לדרך הזה? הנפת סביבון רגילה לסביבון גופני. זה היה מלחיץ. זה השינוי לפוקימון סטדיום 2. בפוקימון סטדיום 1 לדעתי גם בסטוק הראשון הוא היה שורד. ו-30%. אין, הג'אב הזה. סע. הופה. הופה. הופה, מושי. או. מושי עושה פה תעלולים. היי. תמיד, בקטנה. כן, יפה. עכשיו איבן, אבל כן. אני חושב שהבעיה הכי גדולה נגד פוקס זה לא לעשות לו את האחוזים, אלא להשיג את הסטוק. עם כמה שהוא מת מוקדם, מה שקורה אם אתה לא לוקח את הסטוק הזה זה... כן. או, פחד. או. חנוכה נגמר, אבל מושי עדיין חוגג. או! וזה לא הורג. אלה צמוד זה ו...
אפ סמש לוקח איזה פאג עם הסיקסו עם ביתת הברזל ייקח סמש של סלרפ 4 כפיים, כפיים איפה הכפיים בצ'אט? איפה הכפיים בצ'אט? זה כיפה ככה מלוכלך, קוסמיק למה ככה? אבל יכול להיות שאני תופס אומר מי שקוראים לו וג'ידה פוסלר אני מתנצל, אני לא יכול לקחת אותך ברצינות וג'ידה פוסלר אתה תאריך את הבדיחות שלי יאללה ג'י-ג'יז יאללה ג'י-ג'יז חברים תודה רבה שבאתם תבואו פעם באה גם אגב, אני אומר את זה ככה כדי לסוף הטורניר למי שעדיין צופה יש מצב שאני מארגן לנו עוד אירוע בסמש בחנות בחודש הבא אני אחזור אליכם עם זה יאללה יאללה, ביי ביי חברים, תודה רבה איזה טיזר